אנחנו הכרנו בשכונה. מדי פעם אנחנו גם נפגשים בבית כנסת ושותים קצת וויסקי ודברים אחרים, ומה שעושים שם בכנסת ברעננה. בשבת אחד מישהו אמר שהוא רוצה לפתוח מפעל לבירה. למדתי ב-UC Davis בקליפורניה איך לבשל בירה, ואני רציתי להיות אחד מהראשונים להביא את החוויה הזה לארץ. זה היה תהליך של 24 שנה מההתחלה עד שאני הגעתי לכאן. אנחנו הגענו לפתח תקווה, אזור תעשייה, מצאנו אנגר תעשייתי נטוש, בעבר היה פה מפעל גלידה. בעצם קיבלנו חלל של 500 מטר על שני דונם, שבור, הרוס. כל אחד חשב שאני חולה חדש לגמרי, לפתוח בר, מסעדה, קשרה, פתח תקווה. אני חשבתי שהוא משוגע בהתחלה, באמצע, בסוף, הוא עדיין משוגע. השיגעון שלו והטירוף שלו זה חלק מהמקום. אמרתי לכם, משוגע. אוקיי, בוא נמשל. ועוד 45 דקות זה יהיה מלא. יעקב, you wanna shoot me, man? הבר הוא בעצם הלב של המקום, הוא בעצם זה שיוצר את החיבור למפעל. בירה עוברת ישירות מהמחלים דרך צינורות תת-קרקעיים אל הברז מזיגה, וזה מחזק לתחושה שאנחנו יושבים בתוך מפעל ובעצם שותים את הבירה מהמחל עצמו. זה הבירה החיטה שלנו. מרנן. זה ה-88 שלנו, זה הסוג הבלגי שאנחנו מייצרים. אמברל, זה סוג בירה אנגלי, 5.3% אלכוהול. זה הלאגר קהה שלנו, זה בירה גרמני. בירה שאני אוהב הכי הרבה, זה הבירה שבחינם. Free beer is the best beer. לחיים. כולנו בשנות ה-40 בחיינו, עם 20 פלוס שנות ניסיון, רצינו לבנות משהו שהוא מאוד מקצועי, מאוד איכותי, אבל מאוד מאוד רילקסט ונינוח ונגיש. Come on, guys.